ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידישנו במצוותיו וציוונו על האריות ואסר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה בקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה בקידושין. החתן תטעם לאט לאט, שלא תלכלך את האמא של הכלה תיתן הכלה לאט לאט. יופי. סן, איפה הטבעת שקנית לקדש את גלית? בכבוד טבעת. איפה מחיאות כפיים? יופי, כל הכבוד לך צדיק. טוב, אני ועידן, העדים שלך שאתה הולך לקדש בעזרת השם את גלית, הטבעת הזאת קנית אותה בכספך? כן. בטוח, לא בוויזה, לא ישראכרט? ככה. טוב, עידן, שווה פרוטה? יכל יותר, אבל שווה פרוטה. שווה פרוטה. מוכנה להתקדש לו בטבעת הזאת? חד משמעית. סובב פנים אל פנים אליה, קח את זה ביד ימין, את יד ימין, ותגיד לה, בכבוד. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת, מקודשת, מקודשת! כל הפעמים לחתת לך ביופי. לי, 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 לי. ישמח חתני, ביקלה